איפה אתם? איך קוראים לך? איך קוראים לך? נאסר. איפה אתה גר? איפה אתה גר? בצפון. תקן אותי אם אני טועה. לא, זה מחמיא לי עכשיו. רגע, אתה מהעם השני. נכון, אתה מהעם השני. מחמיא, דחה, זה מחמיא. ברצינות עכשיו. זה לא היה לי אף פעם, באמת, וזה כבוד. שערבי ישראלי מגיע להופעה שלי, באמת, אני חושב כפיים, בן אדם, חבר'ה, זה מרגש. זה מרגש. אתה יודע מה? באמת, עכשיו ריגשת אותי, ומה אתה עושה בחיים? בניין. אה, בניין. כמה מקורי. לא, אבל זה באמת מאוד מחמיא, אתה יודע מה? הרבה פעמים, כאילו, ערבים, כשאני הולך למלונות בארץ, ערבים ישראלים באים אליי ואומרים לי באמת שהם נהנים והכל, ואתה יודע מה? עכשיו ריגשת אותי, כי מדי פעם יש לי קטעים פה, אתה יודע, לחיזבאללה וכאלה, ואני צוחק. פתאום ערבי ישראלי שבא ואומר שהוא בא להופעה, זה באמת רגע שמרגש אותי עכשיו, מחמיא, והלוואי, אנחנו פה בסימן בחירות, שיהיה באמת סוף כל סוף שלום טוטלי, ושיהיה חזון אחרית הימים, ושנוכל להופיע באמת בשטחים בעזה, ואתה יודע מה? תרשה לי לרדת אפילו ללחוץ לך יד, כי זה ממש גורם לי לגאווה גדולה. לגאווה מאוד מאוד גדולה. תודה רבה כשבאת, על הכיפאק. אפשר להגיד לך משהו? בכיף, מה? אבל אני דרוזי. מה? דרוזי. אתה מה? דרוזי? דרוזי? אז כושר, אם אמא שלה ערבים, אנחנו שרנו את ה... מה נגיד? שעה לי לא פה. סחטן, אחי, סחטן.